בעכו הוצגה התוכנית מסר עירוני, פיילוט ראשון מסוגו בארץ של חברת אביגילו, שמאפשר לעירייה להתריע על מצבי חירום כמו ירידה למקלטים ובעיתות שלום, להודיע לציבור על אירועים כמו דליפת גז או סגירת מים. מטרתו העיקרית זה הגברת תחושת הביטחון של התושב. בעצם זה נותן לעירייה את היכולת מצד אחד לשלוח התראות והודעות לציבור הרחב, מבוססות מיקום במגוון רחב של טכנולוגיות. המוקד העירוני יהיה לו יכולת לפי אזורים לשלוח הודעות חירום על מקומות מסוימים שיש בו אירוע של אם זה דליפות גז, אם זה אירוע של תאונת דרכים, דברים שהתושבים מהסקרנות לא יודעים מה קורה, על מנת להרגיע גם את התושב, מוצאים הודעה כוללת למי שנמצא במתחם עצמו. אז איך זה עובד? התושבים ייכנסו לאתר העירייה וירשמו לשירות שיינתן בחינם כמובן. הם יבחרו באיזה אמצעים ירצו לקבל התראות, כמו דואר אלקטרוני, SMS או בכל אמצעי אלקטרוני אחר. מה שמיוחד בתוכנה הזאת היא שעובדת לשני הכיוונים. גם התושב יוכל ליצור קשר עם המוקד, באם הוא נמצא במצב מצוקה, או רוצה לדווח על מפגעים. התושב נגיש לרשות המקומית, בכל הרמות, ברמה של הביטחון האישי, אם קורה לו משהו, בכל רגע נתון הוא יכול לשדר מצוקה ומיד יגיעו אליו. לוחץ על לחצן מצוקה דרך הפלאפון שלו, הוא יופיע לנו פה על המפה של המוקד, המוקדן ינסה ליצור איתו קשר, ובמקביל גם יוציא ניידת. אותו אזרח שהיום מתקשר ל-106, מחכה בתור וממתין, ובעצם מדווח על משהו, הוא יוכל מחר בבוקר באמצעות הטלפון הסלולרי, לצלם את מה שהוא רוצה לצלם, את אותו מפגע, את אותו גזם, את אותו חור במדרכה, לשלוח לעירייה, כולל המיקום שלו, שכרגע יש פה מפגע, יקבל מהעירייה בצורה אוטומטית מספר קריאה, ויוכל לעקוב אחרי מספר קריאה שלו מול ה-106 העירוני. זה לא כמו אח גדול כזה? אני אוהב אח גדול. אני לא אוהב את התוכנית אח גדול, אבל אני יכול להגיד לך שבחמש שנים האחרונות, מהרגע ששמנו את המערך המצלמות בעיר, רמת הפשיעה בעיר ירדה בצורה דרמטית. מעכשיו כנראה שכבר לא נשמע בעכו רכב שעובר עם מגאפון ומודיע על הפסקת מים. הכל יהיה עכשיו ממוחשב ומסומס.